שמח להיות כאן ולומר לכם בשמי ובשם מנהל בית הספר חג'וג' ששלח לי SMS שהגעתי לפה שהוא לא יכול להגיע, אבל אני חושב שגם אם הוא היה פה במקומי ואני לא הייתי כאן, אז המסרים של שנינו ביחד בפעילות המשותפת שלנו לאורך כל השנים שאנחנו ביחד מנהלים, שצריכים להמשיך את הדיאלוג ושצריך להמשיך את המפגשים, גם אם המפגשים לפעמים הם לא מי יודע מה מוצלחים והמשתתפים הם מספר תלמידים זהה בשני הצדדים, אבל אני חושב שהמפגשים האלה הוכיחו את עצמם בשלוש שנים האחרונות. אני גם רוצה לומר, יושבים פה גם תלמידים שאני מכיר אותם בפעילויות משותפות אחרות שאנחנו עושים איתם, וזה מאוד נחמד לראות שהפעילות מתקיימת והיא תימשך, כפי שנאמר פה מקודם על ידי סבא, גם בעתיד בצורה יותר מעמיקה, וגם תלמידים חדשים, גם תלמידים שימשיכו. ואני באמת רוצה להודות קודם כל לתלמידים שמוצאים זמן ומאמינים, מי פחות ומי יותר. אגב, מותר גם לא להסכים, ומותר גם שיהיה חילוקי דעות, ומותר גם להרגיש לפעמים שאתה מגיע ולא כל כך חש בנוח, זה הכל בסדר, אבל אם אתה נמצא ואתה מתמודד, זה הדבר שלא היה פה עד השנים האחרונות, ואני בכך רוצה להודות לפורום להסכמה אזרחית על המעורבות שלהם ועל ההתמדה שלהם ועל האמונה שאפשר לעשות את זה קצת אחרת בעכו. וזהו, אז שיהיה לכולנו שנה טובה, ושנמשיך להעמיק את הקשרים בין שני בתי הספר, שאגב הם הפכו להיות מודל בהובלה של הרשות, של העירייה, גם בערים אחרות. אנחנו כבר מספרים לבתי ספר אחרים איך עושים את זה, ובאמת יישר כוח לתלמידים ולצוות, לנדרה ולאתי, שאני חושב גם כמה שנים הם בעניין, נכון? נכון, אתי? כמה שנים. ועדיין מושכות בעול, וימשיכו גם בעתיד. לא שאלתי אותם, אני קובע. וזהו, שיהיה ערב טוב.